חומות, סוחר ממרחק תביא לך מתוכה. כל הכבוד! ממרחק תביא לחמה, ותקם בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. זממה שדה ותיקחהו, מפרי כפיה נטעה כרם. חגרה בעוז מתניה ותאמץ זרועותיה. תשמע איזה מילים יפות. טעמה כי טוב שכרה, לא יכבה בלילה נראה. וידע שילחה בקישור וכפיה תמכו פריך. כפה פרסה לעלי וידע שילחה לאביון. לא תירא לביתה משלג, כי כל ביתה לבוס כנראה. מרבדים עשה לה. מרבדים עשה לה 6 וארגמן לבושה. נודע, מה זה? בשערים. ונודע בשערים בעלה. שערים בעלה בשביתו עם זקני ארץ. שקט! דין עשתה ותמכור, וחגור נתנה לקנעני, עוז והדר לבושה.